אנחנו נודיב עכשיו בתענית אסתר בערב הפורים, ואני רוצה לברך את כל תורמי הישיבה שתורמים לה במשך כל השנה, ובייחוד לפני פורים, והרבה אנשים מעבירים את המחצית השקל שלהם לישיבה, ואנשים תורמים לפני חגים, בהזדמנויות, אחד תורם שיש לו יום הולדת, אחד אזכרה. ברכת הישיבה, ברכת תלמידי הישיבה, רבני הישיבה, אברכים, תלווה את כל הקהל הקדוש הזה שתורמים לישיבה, וככה הישיבה יכולה להתקיים. הברכה הזאת חשובה כל השנה ושבעתיים בפורים, בערב פורים, שזה זמן של שפע שיורד לעולם שפע גדול, ולכן תקנו אנשי כנסת הגדולה מתנות לאביונים, לשלוח מנות איש מרעהו. ברכת התורה ולומדיה, ברכת התשובה ובעלי התשובה, תהיה לכולם ברחבות, ברוחניות ובגשמיות, וכמובן כל המוסיף מוסיפים לו. הצרכים של הישיבה עכשיו הם הרבה יותר גדולים מאשר בעבר, ולכן ברכת שוכן מעונה תהיה במעונותיהם של כולם, שכל הקהל יזכו להגדיל תורה ולהדירה, וככל שתרומתם תתרבה, גם השפע שיקבלו, גם הוא יגדל. מסילת ישרים אומר, פרק י"ט, מי שעושה חסד, השם עושה איתו חסד. ואם הוא עושה יותר חסד, גם השם עושה איתו יותר חסד. יהיה השם חסדו עלינו, ונזכה כולנו לישועה מהירה. ישועה מהירה, כמו שהיה בימי מרדכי ואסתר.